הצמצומים זה מה שאנחנו אומרים, הסתרת פנים. כל מיני הסתרות פנים זה נקרא הצמצומים. למעשה זה ממש המעשה מהעבדה ביער. כי היער, אמרנו, זה פער דינים וזה הצמצומים. אז זה כל מיני הסתרות פנים. והעבודה של הצדיק, האיש צחצחו, זה שאף על פי שהוא עובר את ה... אף על פי שהוא עובר את כל ההסתרת פנים, אף על פי שהוא עובר את כל ההסתרת פנים, הוא יכול לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך ההסתרה. יש לו את הכוח להחזיק מעמד, לעמוד בניסיונות האלה, ולגלות אמונה. בהתחלה יש פה הסתרה. אז מה שהוא יכול לעשות, הוא מוסר את הנפש להחזיק בנקודת האמונה. ובזכות המסירות נפש שלו להחזיק בנקודת האמונה, הוא משיך אור. הוא משיך גילוי למקום של הצמצום. ולכל צמצום יש את הגילוי שלו. ואז, והגילוי שהוא ממשיך, זה מה שרבנו אומר, איך הלשון המדויקת, הוא ממשיך רוחניות אלוקות, זה האור, זה הדעת, הגילוי לאותו מקום של הסתרה. זה נקרא רוחניות אלוקות לתוך הצמצום. ואדרבה, ככל שהצמצום יותר גדול, גם הרוחניות יותר גדולה. זה תלוי זה בזה. זה תלוי בזה. לכן, הצדיקים, תמיד לפני שהצדיק, זה מה שגם הזכרנו קצת בשם פרי הארץ, שככל שהצדיק הוא יותר גדול, הוא חייב לעבור את כל הצמצומים ואת כל ההסתרות של כל הנשמות שתלויות בו. אתם זוכרים פעם דיברנו את זה מפרי הארץ, אומרים את זה בהרשת מטות מסי. אז זה כל מה שרבן אומר פה. המשיח צריך לעבור את ההסתרות של כולם. לכן הוא בעל איסורים כל כך גדול. איש נבזה ולא מראה לו ולא תואר. מכירים את זה בישעיהו. בישעיהו פרק נ"ב, נ"ג, זאת אומרת, זה כאלה, ישעיהו הנביא מתאר את המשיח בכזה צורה נוראית, שאפילו אנשים, אנשים מראי שמיים יבזו אותו, על כל פנים יעבירו עליו ביקורת, מרוב מה שעובר עליו. הרבנו אומר כאן לתוך גופים. מה זאת אומרת? וכאילו לתוך צמצומים דהיינו לתוך גופים. מה זאת אומרת לתוך גופים? אותו דבר? כן, כי יש המושג הנשמה וגוף, יש לזה שורש רוחני. והשורש הרוחני של נשמה וגוף, מה זה הגוף? זה דבר מעניין. הגוף זה הסיבה היחידה שהנשמה יכולה להתגלות בעולם הזה. כי ברגע שהגוף בטל, לא מתקיים, הנשמה לא יכולה להתגלות בעולם הזה. אין לה התקשרות עם העולם הזה. זה לא שהנשמה פתלה. כלומר שהנשמה לא פתלה. רק היא פתלה מלהתגלות ולפעול בתוך העולם. אני לא זוכר מי, אבל אחד מגדולי תלמידי הרבי נוערי כותב את היסוד הזה. אז נדמה לי שזה הלשם. אז זאת אומרת שמציאות הגוף זה הדרך שהנשמה יכולה להתגלות ולפעול פה בעולם. אז הוא מסביר שזה השורש, השורש בכל העולמות של אור וכלי. האור אין סוף, באמת האור אין סוף ממלא כל הבריאה, סובב כל עלמין ממלא כל עלמין, כל הזמן. אין חילוק אצל הקדוש ברוך הוא, ולא היה חילוק מעולם מצד מציאות הבריאה. אבל למה לא מתגלה? למה לא מתגלה? כי הקדוש ברוך הוא קבע כלל שכדי שיוכלו לגלות אור אלוקי צריך להיות לו את הצמצום המתאים לו. לכן בכל עולם ועולם יש את הכלי, את האור ואת הכלי שמגלה את האור. וגילוי האור הוא כפי ערך הכלי. בעולם הזה הכלי של בני אדם זה הגוף, ואז הנשמה יכולה להתגלות ולפעול. בעולם היצירה זה יש מין מושג כזה שנקרא כלי, צמצום של גופות מלאכים. אנחנו לא יודעים מה זה, זה לא גשמי בכלל, זה משהו רוחני. ובתוך הכלי והצמצום הזה מתגלה הנשמה של המלאך בעולם היצירה, אותו דבר. וכן הדבר בכל מקום ומקום, בכל מקום ומקום. זה יסוד אחד. אז לכן צריך לעשות כלים כדי לגלות את הקדוש ברוך הוא פה בעולם הזה. אנחנו חייבים לעשות כלים כדי שהוא יוכל להתגלות. אבל ומה עם הכלים? מה עם הכלים? יש, אפשר להסתכל על זה בכל מיני זוויות, מה עם הכלים. אבל לפי המלאך שפה רבנו אומר, זה השורש של הכלים. השורש של הכלים זה שאדם עובר הסתרה פנים בעולם הזה, והוא מחזיק מעמד בהסתרה הזאת, אז זה עצמו, שהוא עבר הסתרה והחזיק מעמד, עשה כלי, ועכשיו אפשר להמשיך גילוי.
ואם לא הייתה הסתרה הזאת ואת מה שהוזיק מעמד, אז אי אפשר לגלות את מה שהתגלה עכשיו, אפשר היה לגלות את זה. לכן הצמצומים והגופים זה אותה בחינה, זה הדרך לגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם. זה גם מה ששמעתי בשם הרב ברלנד, שאומר שצריך לעשות מנהלים לשכינה, שאנחנו צריכים לעשות כלים, כלים לשכינה שהיא תתגלה, שהיא תתגלה. פשוטו, זה דבר מאוד, זה דבר מאוד חריף. אנחנו צריכים לדעת שההפצה של דברי רבנו זה, אנחנו נותנים דיסק. נותנים דיסק. הוא הגיע לפלוני, והוא שמע איזה דיבור ועכשיו הוא התחזק. מה עשינו? אנחנו עשינו לשכינה את המנהלים, את האפשרות להגיע עד למקום של פלוני, שהוא התחזק. ועומק הדבר, שאם לא היינו עושים את זה, באמת כפשוטה לא הייתה יכולה להתגלות שם. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם שאנחנו ננהיג את העולם. וגם רבנו מדבר גם אחרי זה על פרנסה. אני אקשר את זה כאילו לפרנסה, מה זה קשור כאילו? שמתגלה שפע רוחני, מתגלה גם שפע גשמי. יש קשר בין זה לזה. לכן יוסף, שהוא עבר את כל הצמצומים של 13 שנה ועוד במצרים, אז הוא משביר לכל הארץ. כי הוא באמת יוסף, הוא בחינת הצדיק שעשה המשכת רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים, קודם כל ברוחניות, שהוא עוזק מעמד לעבר עליו כל מה שעבר עליו, ואז גם השיג מה שהשיג ברוחניות. אבל יש בחינה כזאת, תלוי במדרגה, זה תלוי גם בנשמה, אם זה התפקיד שלה או לא התפקיד שלה, אז היא כבר ממשיכה שפע של פרנסה. כי זה השפע בפרנסה תלוי בשפע ברוחניות. כאילו זה נעשה ממילא משמיים כביכול. אם האדם יכול להמשיך פרנסה או לא? כאילו, מה שהרב אומר פה. זה דבר שהרב אמר. כאילו, איך זה נעשה אצל הצדיקים? כן, ממילא. אפילו לא... כן, גם אם לאדם יש חלק בעשייה הזאת, אז משמיים כבר ידחפו אותו לכיוון הזה. אבל כן, זה הנהגה של השם. אבל ברגע שאדם מחזיק, ברגע שאדם עושה את העבודה הזאת, להמשיך רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים, ממילא גם, יש תורה שגם רבנו אומר את זה, ממילא נמשך פרנסה בעולם. כי פרנסה זה שפע, בשורש זה שפע רוחני. אבל הוא צריך את ההכנה, שיוכל לקבל את זה. וזה ההכנה. למה לפעמים רואים שצדיקים, כאילו, יכול להיות שהם בצמצום גם בעניין של ממון? בדרך כלל אם הרוחניות משפיעה על הגשמיות, אתם רואים שצדיקים שמבחינה רוחנית הם... בדרך כלל הם צריכים את הצמצום בגשמיות כדי שזה יהיה כלי להמשכות רוחניות. רבנו אומר שאי אפשר שיהיה גם רוחניות וגם גשמיות. למה? אומר, הרוצה להשיר יצפין, והרוצה להחכים ידרים. אתה רואה שזה מכיוון מנוגדים. אדם לא יכול גם להדרים וגם להצפין. אז הבן אומר, לכן חכמים יסבלו הרבה פעמים מעניות, כי הם ידרימו. אבל הוא אומר, שם זה ממש דבר יפה, אבל אתה רואה שהיו צדיקים כשכן זכו, ומשה רבנו התעשר מפסלת הלוחות, רבי יהודה הנשיא, שהיה עשיר מאוד גדול, ועוד צדיקים. אז הבן אומר, אז אם כך, אתה צריך גם את הדרום וגם את הצפון. איך אתה יכול להיות גם בדרום וגם בצפון? אז הוא אומר ככה, אדם שהוא עין, יכול להיות גם פה וגם פה. אז אין לו את המגבלות של המקום. אז זה צריך ענווה וביטול מאוד גדול, כדי שאדם יוכל לקבל גם שפע ברוחניות, וגם שפע בממון. אבל עם כל זה, זה גם תלוי בתיקון הנשמות. לכן בנשמות אין חוקים אחד, קבועים, אלא יש בזה דברים שהם משתנים. יש גם תורה שרבן אומר שיש התבוננות שאי אפשר לזכות אליה כי אם על ידי השירות. נכון. תורה סמך. כן. זה כאילו בדיוק ההפך מהרוצה ל... כן, נכון. נכון. כי לפעמים... בדרך כלל, יפה העניות לישראל, זה הגמרא אומר, יפה העניות לישראל. אבל יכול להיות מצב מסוים, שכן, דווקא, הרי העושר מרחיב דעתו של אדם. ברור, זה כולנו מבינים.
אדם יש לו ממש, זה מרחיב את דעתו. אז יש מצב שהצדיק יכול להיות במצב כזה שעכשיו הוא בדיוק הפוך, צריך את ההרחבה. הוא צריך את ההרחבה, וההרחבה הזאת תעשה אצלו כלי לקבל התבוננות גדולה מאוד בתורה. זה, זה. התיקון של הנשמות הוא מאוד מורכב, זה משתנה. זה משתנה מאדם לאדם. אצל האדם עצמו זה יכול גם להשתנות מזמן לזמן. עכשיו הוא צריך צמצום, אחר כך הפוך, הוא צריך דווקא בדיוק ההפך. הרחבה. זה דברים שמשתנים בגלל הסדר של תיקון הנשמות. הנשמות זה, אתה יודע, איך בעל הסולם אומר, מה זה הגדרת המושג חיים? איך נגדיר את המושג חיים? אז הוא אומר בעל הסולם, חיים זה שינוי, השתנות. דבר שלא משתנה הוא לא חי. אבן לא משתנית. לכן זה החיות המינימלית ביותר. אבל וככל שיש פה יותר חיות, כי יש מדרגות בחיות, הנפש, זה נקרא, הנפש של הדומם, הנפש של הצומח, הנפש של הבעלי חיים, הנפש של המדבר, הנפש של היהודי, זה דרגות בחיות. ככל שיש יותר מדרגות של חיות, כל הזמן יש שינויים. אנחנו כל הזמן משתנים. ולכן גם התיקונים והעצות ומה שהאדם צריך לעבור, זה יכול להשתנות לגמרי, מקצה לקצה. יש אנשים שעברו תקופה מסוימת, כאלה צער וכאלה ביזיונות ואי אפשר יותר מה שעבר להם, ובדרך הכל התהפך והפוך. פתאום הם קיבלו מעמד והצלחה, ואנשים שהולכים באמת בדרכי השם, זה דרכי התיקונים שלהם. זה כל הזמן משתנה לפי מצב האדם. מה, אבל אם נגיד משורש העשירות או משורש העניות, איך זה יכול להשתנות? מה? יש דוגמה. כן. זה, קודם כל, יש אנשים שאנחנו רואים לעולם עניים, לעולם עשירים. אז השינויים יצאים בדברים אחרים, כן? הרב אמר שלפעמים זה יכול להיות גם אפילו אני והעשיר גם אותו דבר בעצמו, זה יכול לשנות אצלו. אז עכשיו הרב אמר. אז זה לא אנשים שמשורש העניות או משורש העשירות, אז זה משורש אחר. יש אדם, אנשים שבאו לעולם, זה נקבע סדר הנהגה, יש כאלה דברים, זה כתוב, שזה מציאות א', הוא לא יכול לשנות אותה. למשל, הוא נגזר עליו עשירות, או נגזר עליו עניות, ואי אפשר לשנות את זה. רק אולי באיזשהו דבר לא רגיל ולא טבעי. עשירות נפש כביכול? יכול להיות, יכול להיות. בחינה בן דוסה כזה משהו? כן, יכול להיות כמו רגיל. בן דוסה, יש דוגמאות לזה, כן. אבל לא כולם נמצאים במקום כזה שנגזר עליהם חוג ולא יבוא, אז אלא זה משתנה. אבל גם הצדיקים האלה שנגזר עליהם או עניות או השירות, זה גם כן יכול להיות אז מה, איפה הבחירה שלהם? זה לא יתבטל הבחירה, גם לגבי השירות. יכול להיות שקודם כל יהיה יותר הרחבה או פחות הרחבה בשירות. זה דבר. אבל יותר זה הכל בדעת. יכול להיות לו כל הכסף שבעולם והוא ירגיש יותר עני מכולם. יהיה לו איזה חבר או מישהו שתמיד יבזה אותו. אולי יעמידו עליו את זה, אם הוא זכה, אשתו. יש לו ירים את הראש, הוא תורא לו, יש כאלה תיקונים בעולם. מה שאתה אמר עם אף על פי שאנחנו רואים הרבה באמת הנהגה של ידיעה ומוליכים וגופים על האדם דברים, אבל עם כל זה לא התבטלה הנהגת הבחירה. יש כזה דבר, כן. זה כמו שלמשל, הרבה פעמים זה גם קיים מאוד בעולם הישיבות, אנשים משנים את המסגרת לימודים שלהם. הם מרגישים שהם מיצו את עצמם פה, ועכשיו הם רוצים או דרך אחרת בלימוד או... לא, הרגע שאדם מרגיש כאילו שאולי בדרך הזה זה שיעמום מסוים, משהו כזה, זה פשוט צריך לשנות. כן, כן, כן. הוא מיצה את עצמו פה. לא מיצת חסרון, לא במקום ולא בו, פשוט... הרב דסר כותב בספר מכתב מליהו שכל המיצות של הבריאה זה כלים לעבודה להתקרב לקדוש ברוך הוא.
זה המציאות של הבית, זה המציאות של הכל, של הישיבה, של העבודה, כל דבר זה כלים. שהכלים משתנים, כי אנחנו כולנו משתנים, אז גם הכלים משתנים. ואדרבה, זה צריך להתפלל לזה הרבה באמת, לראות את השינויים, כדי שהקדוש ברוך הוא אחר כך יכול פשוט, אולי, לא, צריך לדעת, לברר את זה בזהירות, כן? יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רומז לבן אדם להשתנות, והוא לא משתנה, אז הוא ייקח שוט, הוא ירביץ לו. תתחיל להשתנות, יכול להיות כזה דבר. גם לצנה אנטומית, הגוף משתנה כל שלוש שנים, כל התאים בגוף משתנה. נכון, נכון. זה גוף שונה לגמרי, זה כמו בגד שונה לגמרי. נכון, נכון. אתה צודק מאוד, כי הגוף זה דבר חי. נכון? אתה יכול לראות את זה, אתה רואה, באותו אדם, אתמול הוא היה ילד, היום הוא הולך על זה, הולך על מקל. מה זה ההבדל בין... אנשים חושבים שצעירים, חושבים שיש להם הרבה זמן להיות זקנים. יום אחד הם מתעוררים, פותחים את העיניים, אומרים, אתמול הייתי צעיר. זה חלק מהמדל. כן, נכון. יכול להיות, נכון. יכול להיות, נגיד, אדם עכשיו סתם דוגמה, 5 שנים, הוא באיזה קו קבוע, יש לו סדר קבוע באיזה משהו מסוים, ואחרי שנתיים, נגיד, 2.5 שנים, הוא הרגיש איזה... שהוא צריך להשתנות ולא להשתנה, המשיך ככה. שאלה משמיים ידחפו אותו... להשתנות או שישרו אותו במצב הזה בטוח? תלוי, תראה, אין בזה חוק. זה מאוד תלוי. באדם, מה שאנחנו צריכים לעשות מצד עצמנו, תמיד לבקש מהקדוש ברוך הוא שיאר לנו את נקודת האמת. הרב אמר שמאליו כבר... מה? הרב אמר שמאליו את חושות, את חיפות. לא, אני אומר, זה אפשרות, לא בהכרח. לא בהכרח. אבל ברגע שאדם מתפלל על האמת, אז גם זה. גם אם הוא צריך... לעבור שינויים, והוא לא יודע, זה יכול לנסים לזה. כמו שאומרים, היה ראוי שיעקב לרדת בשלשלאות למצרים. המתיקו לו את זה. אמרו לו, נשלח לך את יוסף, אתה צדיק, נשלח לך את יוסף, תהיה בכבוד. אז יש דברים שנגזרו על האדם, וזה האדם לא יכול לשנות אותם. אבל אם האדם הוא ירא שמיים, הוא מתפלל ומתבודד על הדברים האלה, אז גם את הדברים שהוא לא יכול לשנות, הוא יכול שזה יהיה בדרך של רחמים. למשל, אדם יכול לגזר עליו חלילה עניות, או חלילה עשירות. זה חלילה וזה חלילה. זה ניסיון וזה ניסיון גדול. אבל אם האדם יקבל דעת, ואדם יקבל דעת, אז הוא יודע, הוא יכול לקבל את המציאות המוכתבת ברחמים. לא, הוא לא יכנס לזה, זה לא, הוא צריך להיות עני. יש עניים שיודעים לרקוד. זה. אז העבודה של האדם יכול להיות שלא תשנה את המציאות הגשמית של הדבר, אבל תמתיק את זה, תמשיך לו רחמים ודעת על הדבר הזה. אני יכול להסביר בתורה ד' על הצדקה, ואת הערבים ציוויתי לך לקלקליך, שרבינו אומר שאדם על ידי צדקה, אדם יכול להגיע לדרגה שהוא לא צריך לעשות שום השתדלות בפרנסה, נכון? אז מה הכוונה של זה? הכוונה בפשיטות, מה, אדם נותן מעשר בקביעות, אז הוא יגיע למציאות כזאת ש... למה בנו מתכוון? כן, אנחנו רואים שבפועל לזה, כן, זה לא בהכרח מתקיים. אני אגיד לך מה ש... אני אגיד משהו, אבל צריך לבדוק אותו, צריך להתבונן בו. אני לא זה. קצת עייף, אז לא לגמרי. כמדומני שהכיוון שפה רבנו אומר, שלכאורה היה פה הפך מידת העורב, נכון? שמידת העורב זה אכזריות, ודווקא הקדוש ברוך הוא ציווה עליהם לתת את ה... לחלקל את אליהו הנביא. צריכים לשבר את האכזריות וכל... כן. כדי לקבל פרנסה, אדם צריך שיהיה לו כלי לקבל את הפרנסה. על ידי שאדם נותן, כשאדם נותן, ומחזק בתוכו ומפתח בתוכו את מידת הנתינה מבחינה אמיתית, העבודה הזאת עושה כלי לקבל. מתן איש ירחיב לו. פסוק במשלי, מה מתן איש? הנתינה, מידת הנתינה עושה הרחבה של הכלי שלו לקבל. לכן הוא יותר יכול לקבל. זה הכיוון שרבנו אומר פה. שעל ידי צדקה, אז איך הלשון המדויקת שרבן אומר? די צדקה, ממשיך לו פרנסה. כמו אני שאומר שם על ידי צדקה, ממשיך פרנסה, או משהו מעין זה. כמו צינור, שמרחיבים את הצול. נכון, נכון, נכון.
נכון. אז מה אומר שלמה המלך? הנתינה עושה הרחבה. כי זה הכנה ברוחניות. הרב, כתוב בתורה, או שאני לא יודע, ששמעתי את זה פעם באיזה מקום, שצריך לשמש את הרב שלא על מנת לקבל. שמעתי? שצריך לשמש את הרב שלא על מנת לקבל. אז זה יכול להיות שאולי שהנתינה שבאמת מקבלים חזרה זה דווקא שאתה עושה שלא על מנת לקבל. אז באמת השכר מגיע. נכון. כי זה נתינת הנתינה האמיתית. זאת אומרת, השלמות של הנתינה זה לתת על מנת שלא לקבל. ואז באמת... ואז באמת מקבלים. נכון, נכון. הרב, אז שרבנו אומר צדקה הוא מתכוון לנתינה? כן. למידת הנתינה, לאו דווקא צדקה כפשוטו. כן. אז כאילו יכול להיות שאדם אפילו שנותן צדקה, אבל הוא נגיד לא עבד על נתינה מספיק, אז זה לאו דווקא יביא אותו. אז בעצם הרבה שנתן צדקה זה כבר פועל בנתינה. אפילו אם הוא לא עבד על זה, זה כבר פועל בנתינה. אבל ודאי שככל שאדם יותר יעבוד על הנקודה של הנתינה, אז ודאי שזה יותר זה. לפעמים יש צדקה ברוחניות, שאדם מחזק, אדם משמח את השני. כמו שהגמרא, איך הגמרא אומרת? מלבין לו שיניים. גדול מלבין שיני חברו ממשקהו חלב. למה זה מלבין שיני חברו? שגורם לו לשמוח, מחייך, מחזק אותו. אז זה צדקה ברוחניות. זה דבר מאוד גדול. שכלליות המידות הרעות הן אחוזות באנוכיות שאדם רוצה לקבל לעצמו, ושורש המידות הטובות זה מה שאדם נותן לשני על מנת לא לקבל. אחרי כל התורה וכל המצוות זה כדי להגיע לנקודה הזאת, וזה הצדקה. הצדקה זה נתינה. זה לתקן במנת החסד. יש פה כאילו סיכום של כל התורה בכמה שעות. איפה? פה. כלל המאמר כולו אחד, שהצדקה היא קשה מאוד בהתחלה, אבל התועלת של הצדקה גדול מאוד. כי על ידי הצדקה אין צריכים לעשות שום עסק ומלאכה, כי נתקיים עולם בחסדו. זאת אומרת, כי על ידי הצדקה מוצאים יניקת מצח הנחש. אז אם נסתכל בפנימיות של הדבר, שזה בעצם התיקון, זה תיקון המידות, תיקון המידות בשורשם. מצח הנחש זה שורש המידות הרעות. מה זה שורש המידות הרעות? זה שהאדם מכוון לתועלת עצמו. לא, זה בדרך של בעל הסולם, הרצון לקבל. ועל ידי צדקה, מוצאים את יניקת, מבטלים את היניקה של מצח הנחש, למה? כי הצדקה זה עבודת הנתינה. זה לשבר בתוכנו את האנוכיות, את המחשבה רק על עצמנו. לכן בכל דבר שאדם נותן, זה מה שראינו את זה הרבה פעמים. הנתינה זה העבודה כמו של, זה ממש כמו אימון. להתרגל, להתאמן לתת. בהתחלה, זה כל כך קשה בנפש, אני לא מדבר עכשיו על מסירות נפש גדולה. לכן רבנו אומר לפרוט לפרוטות הכי קטנות ולתת כמה שיותר. לפי רוב המעשה ולא לפי מדי. נכון. אבל זה באמת לא רק בגשמיות, אפילו גם בדברים קטנים. לעזור לשני, כל מיני דברים. לתשים, כל אחד שהולך בדרך הזה, הוא שם לב כמה אין לו חשק לעשות את זה. אין לי חשק, מה, הוא לא יכול לסחוב את זה לבד, מה אני צריך לעזור לו? עכשיו, רבנו אומר, ועל ידי שאדם נותן צדקה, אין צריך לעשות מלאכה, כי נתקיים העולם בחסדו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בחסד חינם הוא נותן, על ידי הצדקה נותן בחסד חינם. עכשיו ננסה להבין את מה עומק הדבר. מתי האדם, מתי נמנע החסד? מתי הנהגת החסד, מתי נמנע? כשיש מידות לא טובות. הקדוש ברוך הוא לא יכול להשפיע, כי הוא ישפיע למקומות של מידות לא טובות. אם האדם נמצא במקום שהוא רוצה לקבל לעצמו ולא לתת לאחרים, לא להשפיע על אחרים, הקדוש ברוך הוא ייתן לו שפע, לאן האדם ייקח את השפע הזה? כן, רואים, כשהקדוש ברוך הוא יעזור לכל עם ישראל לעזור בתשובה, אבל יש כזה לפעמים דברים שאדם עם טיפה יראת שמיים לא יכול להבין את זה. אנשים כל כך אנוכיים, כל כך חושבים על עצמם, ממש חיים בשיא הפזרנות, לא רואים. ובן אדם לי אדם, רעב ללחם, לא, בכלל לא רואים אותם, ועוד יש להם תפקידים כביכול מנהיגים הדור, זה כזה עולם משוגע. זה ממש, מה שאני רואה את זה, כשאני נמצא באיזשהו מקום, אני רואה את השידורים שלהם בטלוויזיה, אני מתחזק, אני לא אגיד את זה בציבור, כדי שלא ילכו לראות טלוויזיה, אבל כשיצא לי באונס לראות טלוויזיה, יש לי ממש התחזקות. ואני נזכר כל פעם בדיבור שהרב ברלנד אמר לפני כמה שנים, החילון זה האפס המוחלט. לא החילונים אפס מוחלט, החילונות, התרבות החילונית.
זה ממש כן הקוקייה שם. כל אחד חושב על עצמו. מה? כן הקוקייה זה מושג של המחלקה הסגורה, אבל מהמחלקות הסגורות הקשות ביותר. זה לא מחלקה, זה לא כמו שמכירים באברבנל, מחלקה סגורה. יש כאלה מקומות מאוד קשים, שם זה נקרא עומק ההשגה של המחלקה הסגורה. זה כן הקוקייה. אתה רואה, עולם מטורף. בא בן אדם, בשיא היהירות, הוא בטוח עכשיו שזה, אתה יודע, כתוב שהדיבור של צדיק האמת בורא עולמות, ממשיך השפעות, ויש את התורה של רבנו. יש אנשים באים, מדברים בכזה יהירות, כזאת שחצנות. חיים בשיא האנוכיות, שיא האגואיזם, אתה יודע, הם לא מוכנים להזיז אצבע בשביל לתת לזולת. לא רואים, לא רואים את הזולת, מסכנים, הם בגיהנום, הם לא באיזשהו גן עדן. אז עכשיו, כשיש את המידות האלה, אז כבר הקדוש ברוך הוא ייתן לו שפע. על הצינור, יש סיגור. לא, הקדוש ברוך הוא ייתן לו שפע, מה הוא יעשה? רע. אז גם הוא ילך, עד עכשיו היה לו חנויות מכסף, הוא הולך לעשות חנויות מזהב. הוא הולך לעשות בבית, ברזים מזהב, הוא תסבב, יסבבו, אני חושב שיהיה, אתה יודע, שאם יסבבו את ה... אם המים יעברו דרך צינורות של זהב, יהיה להם איזו איכות מיוחדת לבית האלה. זה שטות, זה דמיונות, זה אנשים חולי נפש, אבל לא משנה, אבל שם הם מסכנים, הם נמצאים שם במקום הזה. אז הקדוש ברוך הוא לא יכול להמשיך את הנהגת החסד לעולם. חסד זה לתת. אז הוא ייתן בן אדם, מה הוא יגיד? בן אדם יעשה לו מכוניות מזהב, מטוסים מזהב, מה הוא? הוא ילך על זהב. אין טעם להשפיע לו. אין טעם להשפיע לו. אבל כשאדם מקבל, כשאדם זוכה לקנות את המידה בתוכו, בפנימיות שלו, שהמידה שלו תהיה מידת הצדקה, שמהי? שהאדם רק רוצה לתת. אז הקדוש ברוך הוא אגיד, אני אתן לך. אני אתן לך כי אני יודע שאתה נותן. זה כמו פקיד בבנק, נאמן. אז המנהל בנק אומר, שמע, אני ממנה אותך על כל הכספות של הכי הרבה כסף. כי אני יודע, אתה נאמן פה. הנאמנות זה ש... לתת. לתת. לא, כן, אבל ברוחניות... כן. אז אני רואה שזה מה שהוא אומר. שעל ידי צדקה, לא צריך את הצמצום של המלאכה, אלא הקדוש ברוך הוא אומר, אני יכול להמשיך את החסדים, השפעות לעולם, כי אני יודע שזה יהיה בדרך תיקון, לא בדרך קלקול.